שלום, שמי אילן אייטנר. אני בעלה של אלונה, אבא לשלושה ילדים מקסימים. כתבתי גם כמה ספרים, אני מעביר סדנאות, אני מורה ליוגה. ואני רוצה לספר לכם את הדרך אל הבייגלה שלי. תראה, מעולם לא חלמתי להיות סופר. לא ידעתי אם יהיה ספר הבא בכלל, כן? גם היום אני לא יודע אם יהיה ספר הבא. אני לא רואה את עצמי סופר, לא תסריטאי, בימאי, מורה ליוגה, מפי, לא יודע, לא רואה את עצמי בהגדרות האלה. אני כל פעם נקודתית עושה מה שאני מרגיש שהוא נכון לי לעכשיו. מה שנקרא, מה שבא לי. בסופו של דבר זה מה שבא לי. זה כאילו, כאילו, ואני הכי לא בניסיון לחיות את החיים כבא לי. כי אני אומר, בא לי זה מהבטן. בא לי זה אפילו לא מהלב. זה כאילו, זה בא לי, זה בא מהמקום הזה. והבא לי הזה גם יכול להביא אותך למקומות נוראים, כן? הבא לי הזה. למשל, בא לך על נשים אחרות? את אדם צריך לעשות מה נכון לו, לא מה בא לו. מה נכון לי. יש דבר מאוד יפה שאומר, שאני ממש הולך לפי זה, מנסה. שהוא נקרא שהאדם יכול לבוא לכל דבר בחיים או מהכבד, שזה אזור התשוקות, הכעסים, האזור הזה, הכבד למטה, כבד, או מהלב, רגשות, אהבה, אני אוהב את זה, או מהראש, מהמוח. ואז אומרים, אם אתה בא מהכבד, אתה לא מתגבר על הכעס שלך, על התשוקה שלך, הרי הכל נמצא פה בבטן. אז אתה למד, מם. כבד, למד, לב, ובסוף רק המוח, אז אתה למד, מם, כלום. אם אתה לב קודם, אתה חושב מהלב. אני אוהבת אותו. אז מה אם אני בת 38, ואני רווקה, ואני מתה להיכנס להיריון? אבל אני אוהבת אותו, ויום אחד הוא יהיה שלי, ויש לי את הזמן, אני מחכה, כי יש לי הרגשה בלב שיהיה בסדר, ושהוא יבוא אליי. אז אם אתה פועל באופן הזה, בחיים, אז אתה קודם כל לב, ואחרי זה רק את הראש, וזה, אז אתה למח, ליצן, למח. ואם אתה עובד מפה, מהראש, אתה יודע מה נכון לך, אתה מקשיב ללב, אתה מקשיב למה בא לך, אבל בסופו של דבר יש היגיון, יש משהו מלמעלה שמפקח על העסק, והוא מאשר את הבא לי הזה, כי זה גם נכון לך, לא רק בא לך, אז אתה מלך. משתדל להיות מלך, מה אני אגיד לך, זה לא מצליח הרבה, אבל לפחות יש דרך. כאילו, אתה מתחיל לדעת מה נכון ולפי מה אתה צריך לפעול, אז זה כבר משהו. אריק איינשטיין נפטר. בכיתי, אני בוכה הרבה. פשוט בכיתי. יצאתי באוטו, ושמעתי את אני ואתה, נשנה את העולם. התחלתי לבכות. ממש ייללתי. זה לא הזלת דימה. זאת התקפה כזאת של כזה מין. אז כן, בוכה הרבה. רוקד עם אשתי בסלון, גם בוכה. בוכה. כן, אין לי עניין. גם לא מסתיר את זה אפילו. פעם אני ניסיתי להסתיר, אתה יודע. היום, בסדר, בוכה. נו, אז מה אם בוכה? בגלל שקשה לי להגיע ליצה אחת, אני אתחיל מהתהליך ואני אגיע אולי ליצה אחת. תראה, אני בניתי מודל, כאילו, שמה עשיתי? אני ניתחתי את כל הדרך שאני עשיתי. כי רציתי להתחיל להעביר סדנאות, להתחיל להעביר את זה הלאה. ואני עשיתי את כל הדברים באופן טבעי. זאת אומרת, לא ידעתי מה אני עושה, פשוט עשיתי את זה. ואז אמרתי, רגע, איך עשיתי את הכל? עכשיו אני רוצה להעביר את זה הלאה, אני צריך לחקור את זה. אז התחלתי לחקור את עצמי ואת המהלכים, ממש לשבת ולחקור את כל המהלך שעשיתי, מההתחלה. ואז בניתי איזשהו מודל שנקרא לצאת לאור. ככה נקרא את הסדנאות גם לצאת לאור. והמודל, יש בו המון שלבים, לא המון האמת, יש בו שישה שלבים. אחד זה הבנת התהליך. אתה רוצה להוציא ספר לאור, קודם כל תבין שזה תהליך. זאת אומרת שאתה נכשל. קודם כל אתה נכשל. ולא פעם אחת. נכשל בכתיבה, נכשל בזה שאנשים יגידו לך שזה לא טוב. קודם כל אתה נכשל. קח בחשבון שאתה הולך להיכשל הרבה פעמים. אם אתה לא מבין את זה שאתה נכשל, ואתה נבעל מזה שאתה נכשל,
זה בעיה, צריך להבין את זה שוב בראש. ההבנה היא קודם כל בראש. להבין בראש שאתה הולך להיכשל. כן? אז זה אחד. שתיים, מחויבות. צריך להיות מחויב לדבר. מחויב לדבר. מחויבות לא של שעה ביום, שעתיים ביום. זה מחויבות קלה, לכתוב שעה או שעתיים. המחויבות היא כל הזמן. כל סצנה, כל סיטואציה, כל שנייה בחיים שלך שאתה, מהרגע שאתה פוקח את העיניים עד שאתה חושב מסגרות, אתה מחויב ליצירה. זה אומר שכל דבר שקורה, כל... זה ישר הולך לתוך הסיפור שלך, לתוך הסיפור שלך. אין... אתה חי כאילו את הסיפור שלך. אז כל יום אתה יכול להביא חומרים, אין יום שאתה לא יכול להביא חומרים. לא בהכרח להמשיך את הספר, אבל פה תביא משפט, פה תביא סיטואציה, פה תביא סצנה, מתישהו זה ייכנס לאנשהו. זה ייכנס לאנשהו. אז המחויבות היא מאוד מאוד חשובה, המחויבות. מה שנקרא, מחויבות מזמנת השראה. אני לא מאמין בהשראה, לחכות להשראה זה שטויות בלחץ, זה תירוץ של עצלנים. אתה לא מחכה לשום השראה, אתה מזמן השראה על ידי זה שאתה מחויב. כשאתה מחויב לדבר, אתה מזמן השראה, זה לא אומר שתהיה לך השראה כל רגע, זה לא אומר שהיא תבוא כל שנייה. אבל מה שנקרא, אתה מחויב וזה מגיע אליך. כמו שאתה מחויב, אם אתה מחויב לאישה ולזוגיות, אז גם יגיעו רגעי תאהבות, גם אם אתה נשוי 20 שנה. אם אתה כל הזמן מחויב לתוך הדבר הזה. אתה לא יכול לצפות להתאהב באשתך אחרי 10 שנים, אם אתה כל היום בעבודה והיא וזה, ואתם לא נפגשים כלום. אבל אם אתה כל הזמן מוסיף שמן למדורה, מה שנקרא השלב הבא במודל, עיבוד ודישון, כל הזמן לדשן את זה, כל הזמן בדברים שהם לא בהכרח הכתיבה של הספר. יש את הכתיבה של הספר, אבל יש לאבד ולדשן את המערכת. זאת אומרת, לקרוא ספרים אחרים, לכתוב כתיבה אינטואיטיבית בשביל לרוקן את כל המחשבות שלך, לחפש מודל של השראה. יש מלא דברים שאתה צריך לעשות. שלב הבא, אומץ. מה מוביל לאומץ? מה מוביל לאומץ? ניתוח של כל העניין של האומץ. איך בן אדם נהיה אמיץ? זה מהלך שלם, איך בן אדם נהיה אמיץ. לנסות לחקור את הנושא הזה. ממש ישבתי וניסיתי לחקור אותו ולהבין אותו. זה היה מרתק. ובסופו של דבר גם צריך חסד או מזל. עם כל הכבוד, אמר רבי עקיבא, אתה קם בבוקר, אם אין אני לי מי לי, בלילה אין עוד מלבדו. מה זה אומר? בבוקר, אם אין אני לי מי לי, אתה הולך לעבודה, אתה עושה את המקסימום שאתה יכול. המקסימום שאתה יכול, כאילו הכל תלוי בך. אין שום דבר בעולם הזה, חוץ ממך. אתה קובע את הכל מה שיקרה לך. בערב אתה חוזר הביתה, אין עוד מלבדו. הכוונה, התוצאות מעשיך הן לא בידיך. הן לא בידיך. אתה מחויב לעשייה, התוצאות לא בידיך. גם ביוגה אומרים את זה, פירות, הפירות של המעשים שלך לא תלויים בך. אתה, המעשים תלויים בך, לא הפירות. צריך לעשות. אז עכשיו, לך כל לנאום, אז התפקסתי יותר על העניין, שכדי להוציא ספר לאור, או כדי לפתוח עסק, או כדי למצוא זוגיות, או כדי לתחזק זוגיות, או כדי כל דבר בעולם, אתה צריך פשוט לעשות. לעשות. מעשים, מעשים, מעשים. אין אני רוצה לכתוב ספר, אין אני חושב על הספר. מה זה חושב? מה, אתה חושב על הספר שלך? אתה תחשוב עוד 50 שנה. אין חושב. חושב זה חושב ככה. חושב תוך כדי כתיבה. זה פשוט לעשות. תראה, הספרים שלי הם מאוד מאוד אמיתיים. מאוד אמיתיים. אז ככה ש... וזה גם מה שאני מנסה להוביל כל הזמן בסדנאות, שכתיבה טובה היא כתיבה אותנטית. זאת אומרת, אני לא מאמין שאפשר ללמד מישהו לכתוב. אני מאמין שאפשר לעזור למישהו להתקרב אל עצמו. וברגע שמישהו מתקרב אל עצמו, אז הוא מתקרב אל הפצע שלו, אל המקום שכואב לו, אל התשוקות הכי עמוקות שלו. ומהמקום הזה, מה שקורה, אם הוא מגיע ללב שלו וכותב מהלב שלו, אז זה נכנס ללב של אנשים אחרים.